ביקש ממני להגיד כמה מילים, אז כתבתי כמה מילים. ברוכים הבאים להתאספות של ילידי 43-44. במעמד מרגש זה, שכולנו נפגשים סביב יום הולדתנו ה-80, אני רוצה לברך כל אחת ואחד מאיתנו שזכינו להגיע, להיפגש ולהתרגש ביחד. עבורי, בית שערים תמיד יישאר הבית, זיכרונות הילדות והנעורים, החוויות ובעיקר החינוך מהבית לציונות, לערכים של חברות ועזרה הדדית. למרות שכל אחד מאיתנו עבר מסלול חיים שונה, מי במושב ומי מחוצה לו, אני בטוחה שהשורשים נשארו כאן והרגשת השייכות תישאר לעד. כשנפגשנו לפני 5 שנים, ציינו את שמות חברינו שנפרדו מאיתנו ונמשיך לזכור אותם בגעגוע תוך שמירת זיכרונות משותפים עם כל אחת ואחד מהם. נזכור את חברינו אלחנן רייזנר, רז, זיכרונו לברכה, דני שיצר, זיכרונו לברכה, יעל יוקי אברהמי אלקלעי, זיכרונה לברכה, אמציה כהן, זיכרונו לברכה, נעמי ניר בר, זיכרונה לברכה, יורם קמחי, זיכרונו לברכה, ומיכל מישקין, ניר, זיכרונה לברכה. לדאבוננו בתחילת מלחמת חרבות ברזל איבדו שניים מחברינו את נכדיהם במערכה. יצחק ונעמה קמה את נכדם הדר קמה, זיכרונו לברכה, ויחזקאל וזהבה ברעם ברוידה את נכדם נטע ברעם ז"ל. אנחנו משתתפים באבלכם הכבד וכואבים יחד איתכם. יהי זכרם ברוך. השנה בהגיענו לגבורות אני מאחלת לכולנו עוד שנים רבות של בריאות ועשייה, נחת מבני משפחותינו ובעיקר שלום ושקט בגבולותינו ושיבת חטופינו לביתם. ולסיום, לבקשתו של חנן, קטע ממשורר מתהילים, הלוואי והתקיימו בנו דברי המשורר מתהילים, יהי שלום בחיליך ושלווה בארמונותיך, למען אחי ורעי אדברה, יהי שלום בך. תודה. אנחנו כבר בני 80, אז זה הזדמנות א' לחשף חשבונות. כל מי שיש לו חשבון עם מישהו יכול לחשף אותו. במקביל זה גם הזמן להתפייסות, אפשר גם לסלוח, ואפשר גם להתפייס, וזה יותר מומלץ מה שלחשף חשבונות. וגם מבחינת הסיפורים אפשר לספר. אני מרגישה בסדר, אני גם זוכרת. אני גם נוהגת, ואני קמה בבוקר והכל מחובר. אבל מה שאני רוצה לספר זה שהנכד שלי נמצא שהוא במגלן. ב7 לאוקטובר, נתחיל קודם, שנה לפני שהוא התגייס, הוא היה במכינה קדם צבאית בנחל עוז. ואני כל הזמן אמרתי לו, בנחל עוז יש חיה כהנוביץ', לך תגיד לה שאתה הנכד שלי, ושיהיה שמחה. הוא אמר לי, סבתא תעזבינו, באמת, בת 80 וזה, יש לנו מה לעשות. והוא לא ראה אותה, הוא לא הלך לבקר אותה, אבל הוא ראה אותה וידע גם איפה שהיא גרה. ב7 לאוקטובר מגלה נכנסו לנחל עוז לפנות את האנשים, וכשהמבוגרים נכנסו שם לאוטובוס לפינוי, פתאום אמרו, חיה איננה, חיה לא הגיעה. ואז איתי אמר, אני יודע איפה היא גרה, ולקח 2 חבר'ה ממגלן והלכו אליה הביתה, דפקו בדלת, היא לא פתחה, דפקו בחלון של הממ"ד, היא לא פתחה, צעקו איזה 3 פעמים, אנחנו צה"ל ואנחנו תפתחי את הדלת, אנחנו יודעים שאת בפנים, ואז היא סוף סוף פתחה את הדלת, את החלון של הממ"ד, היא כמובן לא הכירה אותם כי הם היו, כשהם נלחמים אז הם מסכות כאלה וכל מיני דברים על הפנים שלהם, אז היא עוד הספיקה להגיד להם על השיש יש עוגה, תאכלו. אז היא אמרה, אז הם אמרו לה, חיה, מחכים לך באוטובוס, בואי איתנו, אנחנו באנו לקחת אותך, הסתובבו שם
מחבלים בתוך הזה, באנו לקחת אותם והם העלו אותה לאוטובוס והם נסעו. בפעם הבאה שהוא בא הביתה הוא אמר לי, אמא את לא תאמיני מה שהיה, סבתא את לא תאמיני מה שהיה, אבל אני חילצתי את חיה קהנוביץ', הרמתי אליה טלפון, היא אומרת לי בטח שאמרתי להם לאכול מהעוגה. אז חוץ מזה אני שמח לראות את כולם פה, אנחנו נקווה שגם נחגוג את ה-85, זה אפשרי. חיה אחותי בת 85, היא גרה במגדל הים התיכון, הבית שלה כמעט לא נפגע בעצם, אז היה לא נעים כל העסק הזה, ואני מקווה שזה פעם אחרונה שקרה לנו במדינה את הפשלה הזאת. זה לא פעם אחרונה. אני מקווה שזה פעם אחרונה, ותמיד נעים לחזור לפה ולראות את כולם וכולי, ותודה רבה על מה שהייתם, ותודה רבה על מה שתהיו, וזהו, אני גם מרגיש. לא, אני רוצה להגיד שמכל המקומות בארץ אני אהבתי איך אומרים, שני מקומות, את בית שערים ואת רשפים, את קיבוץ רשפים. אבל אם אני צריך לבקש סליחה, אני חושב, זה סליחה מאשתי, שהיא עכשיו, הייתי גיבור גדול שהייתי צעיר וזה, ועכשיו היא תומכת בי והיא העיניים שלי, ציפי מנדלסון מקיבוץ רשפים, בטח כועצת שאני אומר את השם שלה, היא מאוד צנועה. אז חוץ מזה הכל בסדר. תודה רבה, ושתהיו בריאים ונזכה לחגוג ביחד עוד הרבה הרבה הרבה. תודה רבה. טוב, אני חייבי קוראים לי. הרבה ציפורים אין לי, חוץ מה שנולדה לי עוד נכדה. מזל טוב. עכשיו יש כבר 13. אומרים חיי מין צהורים, כל שנה נכד. לא, אין לי עצה הרבה ציפורים. לא, זה קלקל לי. נגמרו לי כל הזמן השווצתי שיש לי תריסר נכדים. קל מאוד להגיד תריסר נכדים. ואז פתאום לפני 9 חודשים הפתיעו אותנו. ועכשיו כבר קשה להגיד, אז אני מתריסר ועוד אחת. עוד מעט יהיה לך נבחרת כדורגל. טוב, הרבה מה אני אספר לכם, אנחנו נשואים כבר 60 שנה כמעט, 58. מחזיקים מעמד. ו3 ילדים, 11 נכדים. אני יחזקאל שאני כמעט שוכח שקוראים לי ככה, כי זהבה בגיל נתנה לי חזי, ומאז אני מכיר את זה. אני יצאתי לפנסיה לפני 3 שנים, בגיל 77, ולא בגלל שלא אהבתי לעבוד, אלא בגלל שלא הסתדרתי עם הצעירים שרק רוצים לעשות עם האצבע ככה. וצריך לסחוב גם דברים ביד, אז לא הסתדרתי, עזבתי והלכתי. יש לי 2 ילדים, 6 נכדים, אחד מהם נמצא פה בתמונה. הגדול בן עוד מעט 28, השני השתחרר בטלפון וקיבל בטלפון את הצו 8 אחרי 5 דקות, אז הוא מילואימניק. השלישי לצערי קרה מה שקרה עם המלחמה הזאת. שלישי בתמונה. כן. כן. לנחל עוז. שנייה. והנכדה אחר כך גומרת עכשיו 8 והולכת לשנת שירות. שאלתי אותה למה שנת שירות, אחרי מה שקרה בבית. אומרת, אני לא עושה את זה בשביל אף אחד, אני עושה את זה רק בשבילי. ואחר כך יש עוד נכד בגיל בין 16 ל-17, ועוד ילדה בת 13, ועוד נכדה בת 13. קוראים לי אילן. כן, בגיל צעיר, כבר מותק טען שאני יצירתי. אז אנחנו החלטנו לבנות אז, בזמנו כבר להחליט לבנות קטר, לבנות מכונית שנוסעת על קיטור. אפילו לקחנו את הגלגלים מהגלת עץ של אבא שלי,
חיברנו לזה חבית, כן, עוד לא, אתה לא חטפנו, אתה ברחת, ואנחנו הלכנו ולקחנו את הגלגלי עץ הגדולים, גלגלי עץ גדולים, שמנו על הדלת, על זה שמנו חבית גדולה, ורק היינו צריכים לסדר את המתקן למטה כדי להדליק את האש, ואז לעשות שם חור והחבית תיסע ותהיה לנו מכונית משלנו. אבל הכל נפל, אז הכל נכשל בסיבה מאוד פשוטה. אבא שלי ביקש את הגלגלים בחזרה. מזמן לא התראינו, ופספסתי פגישה אחת, אבל במסגרת עיסוקיי. אנחנו נשואים כמה? הרבה שנים. בין שני בנים ובת ו13 נכדים. 3 מהם שירתו במלחמה האחרונה, אחד בשריון, אחד ביהלום, אחד בעוקץ ואחד ביהלום. ונין אחד. ונין אחד, בן 5, ונינה בדרך. ושנהיה בריאים. ועדיין עוסק בחקלאות. כן. לא יודעת אם יש לי מישהו לבקש סליחה, אבל יש לי בקשה. אל תחכו 5 שנים. תחכו כל שנה. אני בדיוק, היה לי 3 שנים קשות, הייתי מאוד חולה. התגברתי, הכל בסדר, אם נהגתי היום, אז אני בסדר. עכשיו לגבי כל היתר אני אגיד מאוד בקצרה, שאני אחרי 31 שנים בתעשיות הביטחוניות, ועוד כמה שנים טובות בהייטק, חזרתי סוף סוף לחקלאות. חזרתי לשורשים, זאת אומרת, אני עדיין אין לי משק וזה, אבל אני מייצר אביזרי השקיה, ואני פוגש הרבה מאוד מהלקוחות שלי, מושבניקים שבאים, הרבה מאוד מהוותיקים שבהם, שגם אפשר לספר כל מיני צ'יזבטים וזיכרונות מהתקופות, מהימים הטובים. זה נותן לי הרבה מאוד כיף, ויש לי גם על יד הבית, מסביב לבית גינה גדולה, שאני מטפל בה בלי גנה, הכל בכוחות עצמי, ואני מאוד מרוצה מזה. אני קם כל בוקר ב6, ב7:30 אני כבר יוצא לעבודה, אני עובד במפעל כל היום עד 4:30-5, וזהו בסדר יום שלי, ואני חושב שמה שמחזיק את הבן אדם זה עבודה, ואני מקווה להמשיך ככה עוד הרבה זמן, ואני מקווה לכולנו גם שניפגש עוד הרבה פעמים, עוד הרבה שנים. אמן. אין לי סיפורי מלחמה הרבה, אבל פיני שיושב לידי, אנחנו נשואים 61 שנה, החתונה הייתה בחצר של ההורים בבית שערים, והיום הסתכלתי, פתאום ראיתי שהבית נראה קטן, וגם הרפת שהיום היא דירה של נוגה שקנתה אותה מהוריי. בקיצור, הרפת קרובה מאוד לבית, הכל בקטן, אבל אז זה היה חתונה בחצר, שמחה גדולה. מאז אנחנו הרבה הסתובבנו בארץ, בעולם. בין לבין עבדתי 30 וכמה שנים בתור אחות. פיני היה מנהל מפעלים וטרומים, ובחברת אשטרום ניהל את חברת הבנייה שלהם, כך שבמסגרת הזאת נסענו הרבה, גם 5 שנים בקפריסין, גם שנה בג'מייקה שהייתה חוויה לא רגילה, ובין לבין גידלנו 3 ילדים, 9 נכדים, אחד מהם עוד משרת ברצועה, הוא חובש קרבי, באיסוף קרבי, ויתר כבר השתחררו, ואנחנו מנסים להיות אופטימיים ומנסים לשמור על, אם אמרנו לא תהיה עוד מלחמה אחרי כל מלחמה, מנסים להגיד שגם זאת תהיה המלחמה האחרונה, וזה כנראה התקווה שמחזיקה את כולנו. אז שרק נהיה בריאים ונשמור על עצמנו, וכל היתר, מה שבידינו אנחנו יכולים לעשות, כנראה שלא מעבר לזה. אז תודה ויצחק. יש לנו בת אחת, בת 50 ומשהו, ויש לנו
9 נכדים, 8 נכדים לצערי הרב, ויש לי 2 נינות. ועכשיו אני אספר על הנכד שלנו. הנכד שלנו, אדר, היה איש סיירת מטכ"ל ביחידה מתקדמת, ואחותו, שהיא קטנה ממנו בשנתיים, היא התגייסה ליחידה אחריו, והם הספיקו לעבוד תקופה מסוימת בצורה משולבת, והוא הגיע לכפר עזה ונהרג שם. המחבלים כבר חיכו להם בתוך הבתים של הוותיקים של כפר עזה, ושם נהרגו 4 חברים שלו מהצוות, ועוד 4 נפצעו. מה מצבי כרגע? אז יש לי אחת שקיבלה מצטיין נשיא, תכף אני אסביר על זה, ואחד לפני 3-4 ימים נסענו לצפון והענקתי לו את דרגת הסרן ומ"פ בצפון. יצחק גולן, אני עדיין עוד ממשיך במידה מסוימת במשק. יש לי אינבנטר של 3 ילדים, 2 בנות ובן, יש לי 6 נכדים. הנכד הגדול משרת עדיין, זאת אומרת הוא לומד בתלפיות, שנה גומר כבר, ויש אינבנטר של 70 פרות, 70 עגלות. זה העסק שלי. לי אין הרבה מה לספר, אני פנסיונרית ומתנדבת בטבעון בכל מיני דברים, בעיקר אני אוהבת בפיזיותרפיה, ויש לי 3 ילדים ואין לי נכדים לצערי הרב. ומה שקרה מאוד מצחיק, הבן שלי בצבא היה במושב עין יהב, באיזו תקופה הם שירתו על יד ובאו למושב, ושמה הוא פוגש את שלומית גבע, מה שנקרא, והוא מספר לי, אמא, את יודעת את מי פגשתי? את שלומית. איך ידעת? היא אמרה שהיא גדלה בבית שערים, אז התחלנו לגלגל וזהו. אז זה הסיפור המיוחד, בוא נאמר ככה. עכשיו מבחינתי, מבחינה אישית, 2 דברים. דבר ראשון, אני הבטחתי לכם לפני 5 שנים שאני אשתדל לצאת לפנסיה, אז יצאתי, ואני נהנה מכל רגע. כל מה שהיה לי כבר מכרתי, איננו וזה, ואני ברוך השם חצר גדולה של 4 דונם, ומסתובב ומזיע ומתכופף ונתפס לי הגב, הכל בסדר, כמו שצריך. ודבר נוסף, אני התנדבתי לקבוצה שמראיינת לוחמי 1973, במלחמת יום כיפור. כבר 2 אני מתעסק עם זה, ואני מראיין את לוחמים. ראיינתי מהכיתה שלנו את גדי, ואני התכוונתי גם לדבר עם יאיר, ואם יש פה מישהו שיש לו סיפור ממלחמת יום כיפור, אני בשמחה וברצון יבוא ויעשה את זה. זהו, אז בזה אנחנו מסכמים. לא נשב כבר בצורה מסודרת, אחרי האוכל זה ערב חופשי, זאת אומרת צהריים חופשיים, נתכבד ונאכל, רק נעשה צילום אחד משותף והיתר זמן חופשי.